שלום חברים, ערב טוב, ברכת מועדיך ראש השנה, אנחנו משדרים. בואו נתחיל, נראה שאנחנו משדרים קודם כל. אז אנחנו כבר מתחילים, רק מסתכלים שאנחנו משדרים. כן. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים עם מה שלמדנו בבוקר. אם בעצם לא דור השנה, כן, אז יש לנו פה מאמרים חדשים, זה מאמרים יחסית קצרים מתוך המכתבים, מתוך מאמר חפחת. ראש השנה בשורש לשנה, מתוך ברכת של המכתבים חפתת. יש לפרש זאת הדרך המוסר. ידוע שראש השנה הוא זמן הדין, שדנים את העולם בלטוב וחד ושם לרע. ראש פירושו שורש, שמהשורש יוצאים הענפים, זאת אומרת ראש השנה זה יום שהוא הראש לכל השנה. שורש וענף, ותמיד הענפים נמשכים לפי מהות השורש, כי משורש תאנים לא יצאו ענפים של תמרים וכדומה. לכן כפי השורש והראש האדם מסדר לעצמו בתחילתו, כך הוא הולך וממשיך את סדר החיים שלו. זאת אומרת, בגלל זה חשובה כל כך הכוונה ביום ראש השנה, כי זה יום שקובע, הראש קובע את כל הצורה של ההמשך, של השנה. הראש קובע את כל הצורה של השנה, ראש השנה קובע את כל צורת השנה. בעניין הדין שדנין את האדם בראש השנה, אז על מה הדין? הכוונה שהאדם בעצמו הוא השופט והדיין והמוציא לפועל. זאת אומרת, לפי המחשבות של הבן אדם בראש השנה עצמו, ככה יוצא את השנה שלו. כמו שאמרנו, יש את ראש השנה הכללי בעולם, ויש ראש השנה הפרטי שבכל בן אדם, שזה הראש שלו. לפי הראש יוצא הפעולות בפועל. הכוונה היא שאדם בעצמו הוא השופט והדיין והמוציא לפועל. כמו העולם, אוהבים לחשוב, זאת אומרת, שהקדוש ברוך הוא הדן, הקדוש ברוך הוא זה שדן. אבל פה בפנימיות, בעבודה הפנימית, האחריות היא של האדם. כי האדם הוא הדיין והמוכיח ויודע ועד. וזה הדרך שאמרו הבן זכרונו לברכה, אם יש לי למטה, אין לי למעלה. וזה ההבדל בין פנימיות התורה לחיצוניות. פנימיות התורה נכנסים פנימה. פנימה למקום הפנימי ביותר שבו הבן אדם עליו נאמר הדיין ומוכיח ויודע ועד. ולעומת זאת עם חיצוניות, אז הדין בא מלמעלה. אז כשאנחנו רואים את זה בפירושים. פנימיות זה אומר שהבן אדם אחראי לעצמו. אנשים לא אוהבים את זה, בגלל זה אנשים לא אוהבים את הפנימיות. אנשים רוצים שהקדוש ברוך הוא יהיה השופט שלהם, אפילו אם אין להם שליטה על זה. רק לא לשלוט על הדברים. זה גם העניין, עניין שיש לנו עם הר הבית, כל הדיונים שלנו כאן בקבוצה. זה הרעיון הזה של אנשים, כן, שירד מלמעלה, בית מקדש ירד מלמעלה, אנחנו לא צריכים לעשות שום דבר, משיח יעשה, הקדוש ברוך הוא יעשה, וזה העיקר, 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 לא שאנחנו נעשה, לא שאחריות תהיה להם. וזה בדיוק כל ההבדל בין חיצוניות לפנימיות. פנימיות זה אומר שבן אדם רוצה לעבוד. לא רוצה שיעבדו בשבילו, גם לא הקדוש ברוך הוא. חיצוניות, כולם רוצים שכולם, כן? מאמר חפצת, יום הזיכרון. מתוך ברכת שלום מכתבים תתפל. נאמץ את זיכרוננו ליום הזיכרון, אז נזכה למוחין את הזיכרון שמטיבים לזכך את האוויר החומי, ואז ננשום את האוויר לקדושה שהוא החיים האמיתיים והנצחיים. אוקיי, מאמר למד הימים הנוראים אותי עוד אלי בקוף פי חטא. חודש אלול הוא הכנה לימים הנוראים. למה הימים הנוראים נקראים נוראים? למה לקרוא לימים ימים נוראים? כן? להבין מילת נוראים. הנה מצינו בזוהר הקדוש פרשת צו עוד צדיק וב, הקל הגדול זה אברהם, הגיבור זה יצחק והנורא זה יעקב. זאת אומרת שהכינוי נורא הולך על יעקב. ויש להבין מתי המכנה ליעקב שהוא בחינת קו אמצעי, נבחן לשלמות בשם נורא. כן, כידוע, אבות. אברהם קו ימין, יצחק קו שמאל, יעקב קו אמצעי. אז למה קו אמצעי נקרא נורא? ומה הקשר בין קו אמצעי לימים הנוראים? כן? ובזוהר הקדוש מבואר שראש השנה ויום הכיפורים מכונים ימי דין, מטעם שליטת קו שמאל, שהוא מידת הדין, אשר עלינו מוטל אז לעשות את התיקון להפכו לרחמים. להפכו לרחמים, כמו שנתבר בעיקר הבא, חפתי תיוד שהקדוש ברוך הוא עומד מכיסא דין ויושב בכיסא רחמים, זה המדרש המפורסם. ביור השם הגדול מידת חסד קו ימין. להבין עניין כיסא דין וכיסא רחמים ומהו קו ימין הנקרא חסד.
הנה הכנה לראש השנה נקראת חסד. כי בתחילת עבודתו של אדם עליו לקבל על עצמו עול מלכות שמיים. ואת זה צריך לעשות מצד החסד, היינו בבחינת השפעה. ולא שכוונתו תהיה לקבל משהו תמורת עבודתו, בגלל זה תחילת קבלת עול מלכות שמיים זה בבחינת חסד, עושים חסד עם הקדוש ברוך הוא. כן, השפעה. כי בזמן ההכנה, כשאדם מכין עצמו לעבודה, הוא צריך לרכז את מחשבתו וכוונתו בעניין אחד. והוא שעל ידי עיסוקו בתורה ומצוות, הוא רוצה לזכות במידת החסד. מידת החסד ברושה שאדם אינו רוצה שום תמורה חלף עבודתו. מה הוא כן רוצה להשיג על ידי עבודתו? להיות בשאיפתו לזכות במידת החסד, במידת ההשפעה, על כן הוא רוצה שעל ידי עבודתו, הוא יזכה לעשות מעשים כדי להשפיע ולא לתועל את עצמו. זו הכוונה שעליה צריכה להיות עבודת השם. שנכנסים לעבודת השם. מאחר בטבע האדם הפוך הוא, שרצונו רק לתועלת עצמו, לכן הוא חייב לבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לו שכר. מה השכר שהוא מבקש? שם כלים דהשפעה. הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לו את השכר שהוא יוכל לעבוד אותו בלמד להשפיע. זה נקרא שהולך בקו ימין. וכשהוא משיג את השכר, פרושו שכשכבר השיג להשפעה, אז רצונו רק להשפיע, ואין לו אלא דאגה אחת. אילו מעשים יכולו לעשות באופן שתצמח מזה תועלת השם. כאשר האדם משיג כלי זה, הנקרא כלי דהשפעה, זה נקרא תורה לשמה. לכן קו ימין, זאת אומרת, זה התחלה. התחלה זה קו ימין. לכן קו ימין, פירושו כמו שאנחנו אומרים, און חוזר. פירוש מה שנותן חוזר אליו עצמו. ככל שהוא רוצה לעשות חסד עם השם, כך מגלים לו רזי תורה. כלומר, בשיעור שהוא חושב שאינו רוצה לעצמו שום דבר, וכל עוד עצמו רק לתועלת השם, כן, באותו שיעור הדבר חוזר אליו. אחר כך הוא יעבור את קו שמאל. אז מה זה הדרגה של קו שמאל, ואחר כך קו אמצע, ואחר כך הוא יעבור את כל שאר העניין, כן, המשיך לעבור את העניין. שער כוח חברים, שיהיה ערב טוב.